ארבעת מפגשי הליגה האחרונים, מכבי חיפה לא הפסידה לסכנין, ניצחה פעמיים, ופעמיים סיימה בתיקו. הניצחון היחיד של בני סכנין על מכבי חיפה, כאן בקריית אליעזר, היה לפני 7 שנים, 1-0, משערו של חמד רנאים, שפותח היום לקטן, עושה את הסיבוב על חלילה. עכשיו עידן ורד, גוזלן ברחבה, אבו קראט ברחבה, קטן, גם טורג'מן, והכדור בפנים, גם טורג'מן. אלון טורג'מן בדקה 1-20, עם ה-12 שלו העונה, ב-12 משחקים שונים, מעלה את מכבי חיפה ליתרון 1-0 מול סכנין. תורג'מן הוא בנקר בטוח, מתחילת העונה אריק בנאדו הולך איתו, מאמין בו, שחקן יוצא מן הכלל, איש רחבה, כשהוא מקבל את הכדור במצב אחד הוא עושה גול אחד וזה המצב הראשון שהוא מקבל ליד השער, אבל כל הגול הזה התחיל מתנועה יפה מאוד של קטן. עותמן עם הפריצה הזו בועט החוצה, אבל סוף סוף ראינו בעיטה לעבר שרנוב. קסום זכה בכדור, טוואטחה נשאר על הדשא, זהו מוגרבי. קליבת, חלילה גבוה. חמד רנאים עם הכדור החופשי, 6 שחקנים שסכנים בתוך הרחבה של שרנוב. והכדור בחוץ. עכשיו עזרא. ביתה יפה. עותמן! איזה שוויון! 1-1 כאן בדקה 74, שרנוב אפילו לא זז. עלי עותמן, המגן הימני, בעבר שיחק במכבי חיפה, יורה מצוין את הכדור החופשי הזה פנימה, ואנחנו בשוויון. ובינתיים אנחנו שומעים קריאות גנאי של הקהל לעבר בנאדו. וזהו קליבת, משאיר את הכדור הזה לדדי בן דיין. הנה ההזדמנות, פרננדס, 2-1 לסכנין. זה קורה בדקה 86, סכנין משלימה את המהפך. אוהדי מכבי חיפה נוטשים את היציעים כאן בקריית אליעזר. קומץ אוהדי סכנין צועלים, בנאדו בהלם, וסכנין חוגגת כאשר היא עולה כאן ליתרון 2-1 בקריית אליעזר מול מכבי חיפה. פרננדס עם השני. זהו חן עזרא, טורג'מן ושיבל במקום, עוצר. עוד מעט שריקת הסיום של שטרית, והנה היא באה, שימור את קהל אוהדי מכבי חיפה. יכול להיות שהיום היה זה משחקו האחרון של אריק בנאדו כמאמן מכבי חיפה, אחרי ההפסד הזה כאן בקריית אליעזר, 2-1 לבני סכנין.